עכשיו נלמד תרגיל, איך לבנות את הכלי לקבל את הפרנסה. תשב, תשבי, אין נוח, אין הבדל. לבד. לא משנה איפה, בחדר לבד, באיזה מקום לבד. תדבר 5 דקות. 5 דקות, תדבר עם הבורא, אבא שבשמיים. דבר ראשון, תן לי ביטחון. תן לי ביטחון. הדבר הכי חשוב בשביל הפרנסה זה ביטחון. 5 דקות מבקש משהו מקום. תן לי ביטחון. שאני בטוח שאתה תתן לי תמיד כל מה שאני צריך. שלא יהיה שום דאגה, שום פחדים. פעם לילד שואב, דואג, שאבא שלו אוהב ולא יכול, אין כזה מציאות. כל ילד יודע שאבא שלו ואמא שלו יתנו כל מה שהוא צריך. ככה גם אתה ילד של כזה, גם את ילדה. תשבי ותבקשו לך שתן לי את הביטחון הזה. שום דאגה, מה פתאום? אבא שבשמיים, הוא ייתן לי תמיד מה שאני צריכה. תן לי משהו. קודם כל ביטחון. לחזור על זה 5 דקות, תן לי ביטחון, תן לי ביטחון. זה תרגיל מספר 1, וזה ההתחלה של בניין הכלי של הפרנסה, עם חיוך, תעשו את זה.